אלמוג כהן יודע. אלמוג כהן יודע. תספר את הסיפור פעם אחת שנבין. אלמוג כהן יודע פרטים. מאוד, של מה? פרטים מאוד מאוד מדויקים ועובדות ששייכים למישהו מסוים, שכנראה שאסור לחשוף את שמו, שהאדם הזה כרגע עצור, אני יכול להגיד בבידוד, בסדר? עצור כרגע בבידוד, והוא... יש לו מידע וחומרים שהוא השתתף עם כל מיני גורמים מאוד מאוד בכירים במדינת ישראל שקיבלו החלטות, זה מה שאני יכול להגיד. שוב, שוב, לא, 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 נועם, שנייה. הבן אדם שאלמוג כהן מדבר עליו, קודם כל אתה אומר נמצא עכשיו עצור ובבידוד. עצור ובבידוד, כן. אוקיי, האדם הזה לקח מידע מכל מיני מקומות בצהל והעביר אותם לפיקוד העליון של צהל. מפה אנחנו נחכה, זה נמצא כרגע בחקירות של... למה אתה לא יכול לדבר? יש על זה חיסיון. אלמוג, חבר כנסת אלמוג... למה יש על זה חיסיון? לא אני הטלתי את החיסיון. אני שואל אותך למה יש על זה חיסיון. כי הם כנראה שהזיז את הגבינה לכמה אנשים, שאנשים לא רוצים להיחשף בעניין הזה. אם אנחנו נשמע מה קרה שם באמת, אנחנו נהיה בהלם? אני אומר לך, בינלאומי. נזק לא רק במדינת ישראל, בינלאומי. מדובר, תקשיב ריקלין, מדובר בסיפור שיזעזע לא רק את מדינת ישראל, לפחות חצי עולם. בטח לא את דרום אפריקה. מה, איך חצי עולם? על מה איך זה קשור?